לקום, אני מבקש לקום. מזמינים אתכם עכשיו, בואו ותיכנס למרכז הרחבה, תתחיל לזוז, תיכנס לתוך הגוף, תהיה אורח, עזוב אותך שטויות וגינונים, קח כמה דקות, תתרווח, זה לא מתאים שאתה עומד כפוף ומכונס, נותן לי הרגשה שמבקר סרטים, נכנס צמוד לבר עם פרצוף מנוכר, גם אם תלך אני נשאר, תשתכר, תעשן, תעצום עיניים, או שתגיע כבר מראש עם בחורה או שתיים, תן לי סיבה טובה ללחות בשרפת, זה לא משנה שחברה שלך מבועצת ובחשבון הבנק כסף, לא, כל זה לא חשוב, אנחנו מזמינים אתכם לזוז. אפשר למצוא אותו בגוגל, פשוט מבודדים מהעולם, עמוק בתוך היערות של אפריקה. אם כמו צייד היו לוכדות אותי עינייך, ממרחקים אני הייתי בא אלייך, מבית אביך לוקח את ידך ומתייצב איתך לפני השבט, אומר אני שלך ומתחייב לתת לך את כל מה שאת אוהבת. נה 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 נה. אם אני ואת היינו נולדים בג'ונגל. להגיד משהו לסי-ג'יי? כן, תגיד. אני יכולה להגיד בעברית, אבל... תגיד בעברית. רגע, מישהו... אז טוב, אהלן סי-ג'יי, אני מקווה שאתם מוכנים, אני באה עוד חודש, כי יש לי 5 מבחנים לעבור, בתקווה. ויאללה, תחכו לי. מה, רגע, אופרים, אורנים? שנייה, מה אני רוצה? אורנים, אם סי... עכשיו, המסדר הארוך המוכן לקבלתך המפקד! You really want to know what I said now, right? Learn עברית! We're gonna find the treasure.
היינו נולדים בג'ונגל.